שעומד? מה זה ראשי תיבות? Private Question Public Answer, שזה רעיון שהמטרה שלו היא בעצם ליצור קהילת ידע שיתופית שמבנה ידע ומייצרת ידע, שהמנוע ליצירת הידע הוא הצרכים הפרטיים של החברים. בן אדם נתקל באיזשהו נושא, שאלה שמעניינת אותו, הוא מעלה אותה כשאלה, והתשובה שמגיעה מהחברים, ויכולות להיות כמה תשובות, עדיף שיהיו כמה תשובות, היא לא מיועדת אל הבן אדם הספציפי, אלא היא כבר עולה לכל הקהילה. ובעצם השאלה הפרטית שלי מייצרת ידע לכל הקבוצה. בכל נושא? בכל נושא שהוא קשור לקהילה המקצועית. טכנולוגיות למידה? התפיסה היא מאוד סוציו-קונסטרוקטיביסטית, זאת אומרת, אנשים ייקחו את זה בסוף לאן שהם, למה שכואב להם, מעניין אותם זה. אף אחד לא יעזור אותי להגיד אני רוצה למכור אוטו, מישהו רוצה לקנות. שאלה טובה. אני לא יודע, אנחנו לא שם, אבל אנחנו במניפסט מגדירים מה המטרות של הקהילה הזאת, אבל עכשיו אני אגיד עוד משהו בהקשר הזה. האתגר שלנו היה בעצם לקחת את שיחות המסדרון שאנשים ואת ערוצי השיח הבלתי פורמליים שבאמצעותם אנשים משלימים ומבנים לעצמם את הידע מעבר למילון, כי אפשר להיכנס למילון או למאמר ולקרוא, אבל יש כל הדיונים שאנחנו מנהלים נגיד בקורסים על הדברים שהם על ההטמעה ועל תולדות של כל מיני דברים וכל זה, את הדברים האלה לנסות, וכשאני מנהל איתך שיחה כזאת כשאני מנהל איתך שיחה מקצועית, אז היא נשארת השיחה בינך לביני, ואנחנו אומרים, לשיחה הזאת יש ערך מוסף לכל האנשים בדיוק. ומה זה שונה מתפוז? אז זהו. הדבר השני הוא באמת הוידאו. אמרנו, אנחנו רוצים, ניגשנו לוידאו משני כיוונים. פעם אחת, מהכיוון שמאפשר בעצם למידה בכל מקום ובכל זמן. זה פורמט שאנחנו מאמינים שמאוד קל לצרוך אותו בצורה ניידת ובכל מיני מקומות אחרים. ופעם שנייה, זה פורמט שהוא מאוד נגיש שמאפשר ליצור ידע בצורה קלה ולצרוך אותו. הרבה יותר מטקסט שאני עכשיו צריך לקרוא. מה שאת אומרת לי ב5 דקות, את צריכה לכתוב על 3 עמודים. ולקרוא 3 עמודים זה לא לראות וידאו 5 דקות. זה משהו אחר לגמרי, גם ביכולת לייצר ידע וגם ביכולת לצרוך אותו. אבל יש עכשיו, יש גם חיסרון. נכון. וידאו, אני צריכה לראות מההתחלה עד הסוף בטקסט, הרבה פעמים אני קופצת לכמה מקומות ומקבלת את ה... מצד שני, לראות מההתחלה עד הסוף סרטון של קליפ של 3 דקות, אז אני אשקיע את כל 3 דקות ולראות את כל הסרטון. אפשר לנסות לחזור, לראות כאילו... כן. הוא פורמט בעייתי, כי יש אנשים שלא מתחברים אליו עדיין. בעיקר... כן. יצרנו... מה בנינו? יצרנו אתר על הפלטפורמה של וימיאו, הפלטפורמה של וימיאו, שהיא דומה ליוטיוב, רק שהיא מאפשרת ליצור קבוצות סגורות, שחוץ מהווידאו שלהם, מהצ'אנל של הווידאו, יש בהם פורומים ווול וכל הדברים האלה. בעצם אנשים מעלים שאלה דרך הפורום, מעלים שאלה לאתר, וחברים, את יכולה לראות כאן את השאלה, וחברים מייצרים סרטונים שמצלמים את עצמם, או בצורה ניידת באמצעות הטלפון הנייד, או באמצעות מצלמת אינטרנט, בבית, בצורה מאוד זה, ומעלים את זה לאתר. יש הגבלה? זמן... לא, יש הגבלה של כמה מגה-בייט אפשר לעלות בשבוע, עם משהו כמו 500-600 מגה-בייטים, כשאנחנו מדברים על סרטונים. אנחנו לא נתקלנו בבעיה. אני העליתי איזה 4 סרטונים ביומיים ולא הייתה לי שום בעיה. אז מה, לשאלה ותשובה? אז פה יש דוגמה לתשובה, בלי השאלה. השאלה הייתה מה? שהשאלה הייתה, בוא נייצר קצת דוגמאות לסרטונים שאנחנו יצרנו. דרך אגב, זה גם יכול להיות חבר קהילה שאומר, יש לי ידע ואני רוצה לשתף אותו, לא שאלו אותי שאלה, אבל מעניין לדבר. אז אני דיברתי על אנדרוגוגיה, למידת מבוגרים. החלטתי שזה משהו ש... כן.
ועכשיו, עוד דבר שחשוב להגיד, זה ממש לא עריכה מקצועית, וזה חלק מהעניין. כאילו, יכולת לייצר את זה פשוט. מבחינת העונה, נגיד, שיש באמת שאלה, בשביל אתם מישהו צריכים לענות. פה רמקולים, נכון? להביא? אם פשוט לאנשים לשמוע מה אומרים. לא ישמעו גם עם הרמקול. לא ישמעו, יש פה יותר מדי רעש ברקע. אוקיי, אז אל תדבר. אבל זה סרטון מעולה. 3 דקות, משהו כזה? סרטונים הם בסדר גודל של עד 5 דקות. שוב, בן אדם רוצה לדבר 7 דקות, אף אחד לא יבוא אליו אותנו. בן אדם רוצה לדבר 2 דקות, אנחנו לא, אנחנו משאירים את זה פתוח. אנחנו מדברים על פורמט של פלוס מינוס 5 דקות כפורמט שמשרת את מה שאנחנו רוצים להשיג. הייתי מאוד ב2-3 דקות. אני יכולה להגיד לך כאילו מתוכי והיכרות עם אנשים, אני יודעת, אם אני רואה סרט של 1-2, בדרך כלל אני אקדיש לו את הזמן. סרט של 5 דקות, מקסימום אני אראה מה זה יקפוץ לסוף בערך. זה כאילו קטע של... אני אומר, יש פה משחק. אנחנו במשחק הזה החלטנו שאנחנו ממליצים, בנינו תבנית שממליצה לאנשים איך לבנות סרטים כאלה בצורה אפקטיבית וכו' וכו'. מה זה המשחק תפקידים? שנייה, הדבר הנוסף שכן חשוב להראות לכם זה העניין שיש אפליקציה שמתחברת לזה, אפליקציה באייפון כרגע, אנדרואיד לא, אבל אפשר להיכנס דרך הבראוזר לאתר, שאפליקציה היא א' מאפשרת לי לצלם סרטונים מתוך הטלפון ולעלות ישר לקבוצה בקליק אחד, בלי שום מעברים ובלי שום לשלוח למחשב ולבוא אחר כך ישר לתוך הקבוצה, והיא מאפשרת לי לצפות בכל הסרטונים, לעשות עליהם קומנטים דרך הטלפון, לעשות שייר, לשלוח למישהו מתוך הקבוצה ספציפית. אולי זה יכול לעניין אותך מאוד. גם הצילום וגם הצריכה של זה. אם אני אפתח סתם לדוגמה את הסרטון הזה, הוא נפתח כמובן עם הטגינג ועם הקומנטס שלו, ואני אלחץ על פליי והוא יתחיל פשוט לרוץ. המשחק תפקידים כחלק מתהליך הייצור, פשוט שיחקנו את כל התהליך בכמה ורסיות. בגנים יש סצנריוס מצולמים שלנו, של אחד שמעלה שאלה, דרך אגב הוא לא יושב בכיתה, הוא יושב סתם בסביבה שקורא מאמר, קוראת במקרה הזה, היא מעלה דרך הטלפון הנייד, אוקיי? את השאלה לתוך הקבוצה, היא נכנסת דרך הטלפון הנייד לתוך הקבוצה, מעלה שאלה בפורום, אוקיי? חברה אחרת רואה את השאלה שבתוך הטלפון הנייד. כל השאלות, הכל מקבלים נוטיפיקיישן. מישהו העלה סרטון לאתר, כל חברי הקבוצה מקבלים הודעה שעלה סרטון חדש לאתר. כן. הייתה שאלה חדשה לאתר, ואז הוא עוזר לה... היא מסתכלת על השאלה, היא מצלמת את עצמה, וישר עושה לזה שייר לתוך הקבוצה. והחברה השנייה, איילה, חוזרת ומסתכלת שוב ורואה את הסרטונים בתוך האפליקציה. הסצנריו הנוסף שהוספנו זה מישהו שיושב עם הלפטופ, נכנס לאתר דרך הלפטופ, ועכשיו... מאיפה הגיעה תשובת טקסט? היא שמה רק תשובה של סרט. לא, אז אותו בן אדם במקרה הזה מחליט שהערוץ שהוא רוצה לענות הוא ערוץ טקסטואלי ולא הערוץ הזה, הוא נכנס, הוא יכול גם בתשובת טקסט וגם כמובן לצלם את עצמו במצלמה ניידת ומעלה תשובה.